הנסיעה שלך עוברת באזור שקיים בו סיכון או באזור האסור לכניסת ישראלים. שנייה. בטוחים פה? מה זה בטוחים? לא יודע. המוות בטוח. אני בא, אני רואה שם את הגלצ'ניקוב על הגרפיטי. אתה מקבל חררה. מה זה מקבל? אני כל הפוסט-טראומה בסדר. עולה לי מחדש. זה מערב פרוע פה. כשהיינו באים למקומות כאלה, זה תמיד היה עם עלות ועם M16. נכון. ג'יפ ממוגן. עברתי פה באזור הזה יותר מדי דברים לא נעימים. בחודשיים האחרונים הייתי פה לפחות 15 פעם. אני לא חוששת. אני תוצר של המערכת. בסדר, כולנו תוצרים של המערכת. גם אישה חובשת כיפה, גם עוזרת לפלסטינים. זה נורא, נכון? זה שובר את כל הסטריאוטיפים, נכון? הסרטון הזה יעורר הרבה תגובות שנאה. הארץ הזאת היא לא שלנו. אדמה שייכת לאלוהים. אנחנו פה רק תיירים על הארץ. אז השאלה איך אנחנו מתנהגים כשאנחנו פה על הארץ. המתנחלים אומרים, אלוהים אומר לנו להתנחל בכל הארץ, ואני, התפיסה שלי, אומרת, לא, אלוהים אומר לנו לא עכשיו, יש כאן עם אחר. אני מעדיפה להיות יפת נפש מאשר להיות מתלהמת ואלימה. ושיצחקו עליי עד מחר בבוקר, זה לא מזיז לי. איך זה להיות אישה שמסתובבת עם כיפה בירושלים? זאת שאלה שלא היית שואל גבר. בירושלים כולם יודעים, אישה עם כיפה זה רב. זה רק אתם במרכז הארץ, במדינת תל אביב וכפר סבא. תראה, אני לא אלך עם כיפה במאה שערים. וכשאני הולכת במרחב הציבורי, שלי בדיוק כמו שלהם. זה טיפה שמאלה שלה? שמאלה, אני תמיד מוכנה. אני הרב נאוה חפץ, מנהלת חינוכית של ארגון רבנים למען זכויות האדם. לא מזמן הפכתי להיות סבתא. היי פאיז, מה העניינים? יופי. זה ה-Hebrew College כאן, מכשירים את הרבנים של הרפורמים. מה התואר שלך? רבה? אני רב. באקדמיה המציאה שם רבה. כשיהיו 1000 רבות אולי, ויקראו לעצמם רבות, אז זה ייכנס לתודעה של הציבור הישראלי. כרגע זה לא כך. דפנה פה? כרמית? אני. הגעתי, יופי. אנחנו היום מוסקים בבורין. אנחנו לא מתפזרים בשטח, אוקיי? מהניסיון שלנו מלפני שבוע מההתקפה על הרב משה יהודאי, אחת הבעיות הייתה שהם היו מאוד מאוד פרוסים בשטח. הוא יודע, אבו רמי לא צריך, זה לא פעם ראשונה שהם במסים. אנחנו לא באים לעשות פרובוקציות. כדי של מה היה? מה שמעניין אותנו זה האנשים בשטח שהחקלאים יוכלו למסוק עד הזית האחרון. מבחינתנו זה התמצית של מה זה להיות יהודי. אוקיי, בורין, יורדים פה. פן מחמד? פן הווה? لا بدون سيارة هي هون مش بعيد كثير عن الشارع. אתה יכול להשאיר את הסיירה פה, רק תשים אותה. לא, בטריות וציוד וזה. אז תיקח את זה איתך. No, not now breakfast. We just arrived. We are going to work and then... To work after. אוקיי, 5, 1, 2, 3, עוד 2. חבר'ה, תתפזרו, תיקחו כמה עצים, שכל כמה יהיו מסביב לעץ. סיירה תמם, אה? تمام ما צריך לטפס על העץ. מומכן תקסור על... הדה? לא? אני במקור מצפון תל אביב. לפני 25 שנה עליתי לירושלים, מצאתי פה בית, בפעם הראשונה. צפון תל אביב, לא מעורים במה שקורה באמת בנבחי החברה הישראלית. תעשי לי טובה, תחזרי אליי בשעה 5, אני פשוט נכנסת להרצות כרגע. There is a friction between Palestinians and the settlers. And we are there as human shields to see that they are able to harvest the olives. כמו גיס חמישי כזה, מספרים סיפורים אנטיים. ממש לא. אנחנו ארגון שמאוד אוהב את מדינת ישראל. אנחנו חלק מאותו עם. גם אם אני לא מסכימה איתם, גם אם אני מתעבת את המעשים שלהם, אלה האחים שלי. אני לא מוכנה שיעשו מעשים אלימים. I learned that in Germany you don't clap hands, you do this, right? Enjoy the stay in Israel. We have a lot to improve, but even though, enjoy it. עומק מן רוסיה? מן פן? מוסקבה? امي ما مدرسة. כן, המגרפה זה נהדר, אה? אני חוזרת כל כך פצועה מהענפים. מי חסר? ואיפה אני אצלצל אליו? הוא לא עונה לי.
וואי, הוא הלך להביא את הקפה, מה? פעם הבאה אני מבקשת להודיע. מי שיוצא לאיזשהו מקום שיודיע. מה יהיה? יהיה טוב. בטוח? בטוח. אין לנו ברירה אחרת. באים? כל זמן שיש דיבור, שיש דיאלוג, שיש דו-שיח, יש סיכוי. ישראלים ופלסטינים מוסקים את הזיתים, מדברים, לומדים להכיר אחד את השני. אתה שואל אותי מה זה שלום? אולי זה איזה דוגמית קטנה למה זה שלום. שוקרן. תנקול. תנקול.